טוב, שלום, ערב טוב. עכשיו וישלח, ונרצה להגיד כמה נקודות מהפרשה שקשורות גם אלינו בעזרת השם. במדרש על הפסוק, כשיעקב שולח מתנות לעשו, כתוב, ויקח מן הבא בידו מנחה לעשו אחיו. כן, בעברית שלנו מן הבא בידו זה נשמע כאילו מה שיצא הוא לקח. זה קצת מוזר. כשקוראים את הרשימה, אז היא מאוד מדויקת ומפורטת וגם מכובדת. זה לא נשמע שיעקב לקח סתם ככה מה שבא בידו. לכן המדרש אומר שהמילים מן הבא בידו מלמדות על דבר נוסף שיעקב שלח לעשו, וזה, תלוי, יש שתי דעות במדרש, או שזה מרגליות ואבנים טובות, או שזה דינרים. כלומר, דברים שאדם רגיל לאחוז ביד, דברים מאוד מאוד יקרים שהוא מחזיק ביד, זה הדברים שגם אלה הדברים שיעקב שלח לעשו. אבל הרב טייכטל בספר עם הבנים שמחה מביא מדרש נוסף. מדרש שם כתוב שיעקב שלח מן הבא בידו נשר שלח לו. מה זאת אומרת נשר? הפשט הוא שבזמנם הציידים כשהיו הולכים לצוד אז הם היו צריכים לדעת איפה הצבי מסתתר, וגם אם הם יבחנו אותו אז הוא בורח למקום אחר. אז צייד מחזיק על היד בז או נץ או נשר מעולף ושולח אותו, ואותו נשר דואה מלמעלה, מזהה ומתחיל לחוג מעל הטרף, והצייד רוצה להסתכל למעלה ולראות איפה הוא נמצא, להגיע עם הסוס ולצוד את הציד. אז מכיוון שעשו הוא איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב רוצה לשלוח לו איזושהי מתנה, הוא שולח מתנה שמתאימה לו, נשר שלח לו. זה המדרש, הפשט של המדרש. אבל הרב טייכטל מסביר את המדרש בצורה קצת יותר עמוקה. הוא אומר כך, בגמרא כתוב שבהמות, חיות ובהמות, יש להם סימני טהרה, שלושה סימני טהרה. מה קורה אם בעל חי, יש לו רק סימן טהרה אחד, או רק שני סימני טהרה, אז כולנו יודעים, בעל החי הזה הוא טמא, הוא לא כשר לאכילה. בעופות, הדבר הוא אחר. התורה לא מפרטת את סימני הטהרה של העופות. ואילומה זאת היא מפרטת את רשימת העופות הטמאים. והגמרא מנסה להבין למה צריך את כל הרשימה הארוכה, למה לא מספיק לתת לנו שם של עוף טמא אחד או שניים, או את העיקרון, ואנחנו נלך ונלמד, למה צריך למנות עוד עוף ועוד עוף ועוד עוף. והגמרא לומדת מכאן שכל אחד מהעופות שמוזכרים בתורה, יש ממנו לימוד מיוחד, יש איזה רווח מיוחד שאנחנו לומדים ממנו, ותופסים בגללו איזה עיקרון מסוים. אחד הדברים, אחד העופות שמוזכרים זה נשר. מה לומדים מהנשר? זה כמו אומרת כך, נשר אין לו אף סימן טהרה. מכל סימני הטהרה של העופות, אין לו אף סימן טהרה. סימן, אומרת הגמרא, שאיזה עוף נחשב טמא? רק עוף שהוא דומה לנשר, שאין לו אף סימן טהרה. אבל אם לעוף יש אפילו סימן טהרה אחד מכל הסימנים שישנם, זה מספיק. כלומר, להבדיל מבהמות וחיות, ששם חובה שיהיו כל סימני הטהרה, בעופות מספיק שיהיה לך סימן טהרה אחד, וכבר העוף הזה נחשב כשר. יעקב אבינו שולח לעשו, לפי המדרש, נשר. נשר שלח לו. מה הכוונה? הוא בא ואומר לו, תראה, איך אתה בכלל מעלה בדעתך לבוא להילחם איתי? הרי אבא אמר לנו בפירוש שאני אשלוט עליך, ואתה תעבוד לי, אז מה אתה חושב שאתה יוצא למלחמה? אלא אבא גם אמר לך, והיה כאשר תריד, ופרוקתה הוא לא מעצב רכה, כלומר כשיעקב לא יתנהג בצורה ראויה, אז אתה תוכל לצאת כנגדו. למה אתה חושב שאני מתנהג בצורה שאיננה ראויה? מה זה עולה בדעתך שאתה חושב שאני מתנהג בצורה לא ראויה? כנראה כי אתה חושב שאני ביטלתי חלק מהמצוות, אז אני נמצא חסר. למשל, לא קיימתי מצוות כיבוד הורים, כי לא הייתי ליד ההורים, לא קיימתי מצוות יישוב הארץ, אז יש לי הודעה חשובה שלך. תדע, קודם כל, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. איך תרייג? יש מצוות שלא שמרת? כן, אבל מה שיכולתי לשמור שמרתי, מה שאני אנוס, אני פטור. אבל חוץ מזה, אני שולח לך נשר. נשר מלמד עיקרון מאוד מאוד חשוב. גם אם רק סימן טהרה אחד יש לך, אתה עדיין נחשב טהור. גם אם אין לך את כל סימני הטהרה, גם אם חלילה אתה לא אחוז בכל התורה, בכל המצוות, בכל יראת השמיים, אבל יש בך משהו שהוא טוב והוא אמיתי והוא כנה, זה הופך אותך לעוף טהור.
הדבר הזה הרבה פעמים חשוב בהסתכלות שלנו על עצמנו או על הילדים שלנו. יש הרבה פעמים שאני רואה הרבה פגמים והרבה חסרונות, אבל אני יכול לראות איזו נקודת אור אמיתית. יכול להיות מאוד שהילד הזה הרבה דברים הוא לא עושה, אבל הוא לא מוותר על ברכת המזון. יכול להיות שהוא לא יתפלל עם שחרית ומלכה וערבית, אבל ברכת המזון הוא מתפלל. או איך אמרה לי פעם אמא, ואני כשהיא אמרה לי את זה אני הייתי קצת המום, אבל עד היום הדבר הזה הולך אור לרגליי. הילדים שלה לא כל כך תפקדו. אני אומר בעדינות. לימודית זה לא היה התחום שלהם, אלא שני בנים, ושניהם לא בדיוק תפקדו. והיא באה לאספת הורים, והיא אמרה לי, אתה יודע, אני כל כך גאה בילדים שלי. ואני, טוב, אני רגיל שהורים אוהבים את הילדים שלהם. זה נפלא. אבל אחרי כל מה ששמעת מכל המורים, מה בדיוק את גאה בילדים שלך? אז היא אמרה, אתה יודע, הילדים שלי הם לא מקללים, והם לא מתחצפים, והם חלילה לא שותים ולא מעשנים, והם מאוד מאוד מכבדים את ההורים שלהם. ויחסית לסביבה שבה אנחנו נמצאים, זו לא הייתה סביבה ירודה, זו הייתה סביבה עשירה, אבל היא ידעה מה היא מדברת, את יחסית לסביבה שבה אנחנו נמצאים, זה פשוט נפלא. ואני ברגע הראשון חשבתי שהאימא הזאת היא מספרת לעצמה סיפורים, אבל אני אומר לכם, באמת, עד היום זה הולך איתי. היא לקחה נקודות אמיתיות וחשובות, והיא הראתה שכשיש נקודה חיובית ויציבה ואמיתית, היא מנוף שמוכיח על כל מכלול הנפש. ואפשר להרים את האדם הזה, אפשר להתרומם איתו ויכול להגיע לגבהים מרומים. ברגע שחשפת נקודה אחת טובה אמיתית, אתה יכול כבר להיפתח לכל העולם כולו, והכל נפתח והכל אפשרי. וזה מה שיעקב אומר לעשו, נשר שלח לו, גם אם אני לא מושלם, יש בי נקודות טובות, ומילא אתה לא יכול עליי. בזוגיות צריך מאוד מאוד לזכור את זה. פעם דיברנו על פרמטרים לנישואים, מתי אדם מחליט שבסדר, הוא כבר בירר מספיק, ואפשר לצאת לחיי נישואים. אני מזכיר נקודה אחת, הנקודות שדיברנו אז, זה למצוא בבן הזוג או בבת הזוג, משהו מיוחד שאני מאוד מעריך, איזה נקודה שאני מאוד מעריך, וזה בדיוק מה שאמרנו עכשיו, יש משהו שמבחינתי הוא אמיתי והוא טוב, ואם אני הולך איתו, אם אני צועד בעקבותיו, אז ממילא הדבר הזה הוא באמת מנוף להכל, הוא פותח לי את כל הכיוונים. כשאני מתבונן על בן הזוג שלי, על בת הזוג שלי, ואני אומר, יש נקודה אחת שבה האדם הזה מיוחד, הוא מצטיין בו, איזה תכונה, איזה כישרון, איזה התנהגות, אז ממילא, מתוך הנקודה החיובית הזאת, אני יכול אחרי זה לראות את הכל באור חיובי ובאור טוב. אבל אני רוצה לדעת למקד את המבט ולהבין שזה לא רק פרט אחד בזה, אלא זה פרט שמראה על שורש. והשורש הזה הולך וגדל ומתרחב ומשפיע גם על שאר הדברים. חז"ל מבטאים ביקורת מאוד מאוד חריפה על יעקב אבינו בפרשה שלנו. כתוב בפסוק במשלי, מחזיק באוזני כלב, מתעבר על ריב לא לא. חז"ל דורשים את הפסוק הזה על יעקב אבינו. מה, רק בשביל להבין, בואו נסדר רגע את הפרוצדורה. ארץ ישראל בנויה בצורה כזאת, שיש לנו את הכנרת וים המלח, ואז את הים התיכון. כשאנחנו הולכים ממזרח לכנרת, אז אנחנו בסוף נגיע לעיראק. אבל יש הרים בארץ ישראל שנקראים הרי אדום. איפה נמצאים הרי אדום? הרי אדום הם מים המלח ודרומה לכיוון אילת, הם נקראים הרי אדום מכיוון שהם באמת אדומים, הם אדומים כי יש בהם מחצב של ברזל, שהוא ביחד עם הגשמים, אז הוא קצת חלודה, נכון כזה, כן? וזה יוצר אצל ההרים צבע אדום. הרי אדום, אנחנו גם קוראים להם אדום מאוד סיבה, וזה כי באמת שעיר, עשיו, הוא אדום, יושב באותו אזור. אז בעצם עשיו עוזב את ארץ ישראל בגלל שהיא הובטחה ליעקב אבינו, והוא מבין שכבר לא תהיה שלו, והוא יורד לדרום מזרח הארץ. הוא תופס את הנחלות שדרומית לים המלח ומזרחית לירדן. יעקב מגיע מצפון מזרח, הוא מגיע מאזור עיראק, סוריה, הוא חוצה את האזור הזה, או שהוא ייכנס מצפון לכנרת או מדרום לכנרת, לכיוון ארץ ישראל. אז לכאורה אין אף נקודת ממשק
בינו לבין עשיו, הוא לא צריך לפגוש את עשיו בכלל. אבל יעקב טורח לשלוח מלאכים, שליחים, במיוחד, דרומה אל עשיו, ולתת לו מנחה. חז"ל מבטאים פה ביקורת מאוד חריפה ליעקב. מחזיק באוזני כלב, מתעבר על ריב לא לא. מה הנמשל של הפסוק הזה? אדם הולך ברחוב, והוא רואה בצד השני של הכביש, מרחוק, כלב, כלב אמתני, כלב מפחיד. הוא מפחד שהכלב הזה עכשיו עלול פתאום לחצות את הכביש ולתקוף אותו. אז מה הוא עושה? הוא מתחכם. הוא הולך מסביב, רץ ותופס את הכלב בשתי האוזניים. הוא אומר לו, זה וזה. תפסתי אותך, אתה לא יכול לעשות כלום. כן, אתם יכולים רק לנחש מה עושה כלב שתופסים לו את שני האוזניים. הוא לא אומר, אופס, תפסת אותי, אני לא אעשה כלום, אלא הוא עלול לתקוף. וזו הטעות, אומרים חז"ל, של יעקב אבינו. עשיו היה כמו אותו כלב. הוא הולך בצד שלו, הוא מפחד, הוא בורח מארץ ישראל. כשאתה רצת אליו, אתה עוררת אותו, אתה הזמנת אותו לבוא לתקוף אותך. וזה מחזיק באוזני כלב, מתעבר על ריב לא לא. אתה מתעסק עם דברים שבכלל אתה צריך להתעסק איתם. הוא ברח, הוא עזב. למה עוררת את הנקודה הזאת? כתוב בגמרא שרבי יהודה הנשיא, שלפני יומיים היה יורצת שלו בתזווה וכסלב, כל פעם שהוא הולך להיפגש עם מלכות רומא, אז הוא היה עובר על פרשת וישלח, בשביל ללמוד איך צריך להתנהג עם הרומאים, מתי להתרפס, מתי לתת מתנות, מתי לעמוד בתפילה, ומתי גם לעמוד איתן, ולא לחשוש ולא לפחד. ופה, בהתחלת הפרשה, הביקורת שחז"ל אומרת, היית צריך יותר לשים פס על עשיו, להתעלם ממנו, תעשה את שלך, ואל תחשוש ממנו. טוב, אז הבנו את הביקורת. אבל מה באמת עבר ליעקב בראש? למה יעקב, אבינו, הוא רץ אל עשיו, ומבקש ממנו סליחה, והכל, מה קרה? אתה עם הברכות, אתה עם הבטחה אלוקית, למה אתה רץ עד עשיו? יכול להיות שיעקב לא הרגיש שלם לגמרי עם הכוחות שלו. אני אסביר. חז"ל מתארים דבר מדהים. כשיעקב ישן לפני 20 שנה קודם, לפני המפגש, כאשר הוא ישן בהר המוריה, והוא חולם את אותו חלום, של סולם מוצב ארצה ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, הוא רואה את דמותו חקוקה תחת כיסא הכבוד. זה דבר מבהיל. זה מציאות מאוד מאוד גבוהה. זה בעצם הבנה שהוא הגיע למדרגת האדם השלם. עכשיו, בשכל אפשר להבין את זה, אבל להפנים את זה ולחיות עם העוצמה של זה, יש עדיין מרחק. מה זאת אומרת שיעקב אבינו הוא האדם השלם? זאת אומרת שהוא הנציג הכי מובהק של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. הביטוי הכי גדול של השכינה בין בני האדם בעולם הזה. איך צריך להתנהג אדם כזה? בקדושה, בטהרה, אבל גם בעוצמה, בתחושת כוח. יעקב מסגל לעצמו את הדבר הזה, אבל לא לחלוטין, עוד לא ב-100%. מתי הוא יסגל את זה לגמרי? כתוב במדרש, אני עוד מעט אדבר על המדרש הזה קצת יותר, אבל שכשיעקב מגיע לחרן, אז הוא נזכר שהוא לא התפלל בהר המוריה. הוא מסתובב לחזור, ואז הדרך קופצת לו, הוא מוצא את עצמו בהר המוריה ומתפלל. כשהוא מסיים את התפילה, הוא רוצה לחזור חזרה, והקדוש ברוך הוא אומר, מה, הצדיק הזה הגיע לבית מלוני והיפטר בלא לינה, מיד ושקעה לו השמש. השמש שקעה, ויין במקום, כי באה השמש. שמש באה בגללו, היא שקעה בגללו. מה זאת אומרת שמש שקעה בגללו? מה, הקדוש ברוך הוא באמת היה צריך להזיד כל השמש והכל? הרעיון הוא שהקדוש ברוך הוא רוצה שיעקב יקבל את המראה הנבואי הגדול. עכשיו, לא שייך מראה כזה גדול לקבל מחוץ לבית המקדש. אז הקדוש ברוך הוא דואג שהוא ירדם פה ולא יצא לדרך משום שיראה את המראה הגדול הזה. אחרי 20 שנה, יעקב חוזר לארץ ישראל, כתוב שם, ויזרח לו השמש. מה זה ויזרח לו השמש? חז"ל שואלים, זה השמש שלו, היא זרחה בשבילו, היא לא רק בשבילו, אלא אותה שמש ששקעה בעבורו שם, עכשיו הקדימה וזרחה כאן, ואז היא כאילו החזירה את הזמן שהיא לקחה לפני. למה היא זורחת לפני? בשביל לרפא אותו מצליעתו. מה בעצם המדרש מתכוון לומר? הרי זה ברור שאין פה עכשיו פיגור של כך וכך זמן למשך 20 שנה. המדרש בא לבטר רעיון. כשיעקב צריך לצאת לחרן, הוא מלא פחד, הוא מפחד מעשיו, ובצדק, כי הנה עשיו ניסה להרוג אותו, שלח את אליפז, הוא מפחד מלבן, הוא לא יודע מה יהיה. והקדוש ברוך הוא בא ואומר לו, תקשיב,
אין לך ממה לפחד. אתה צריך להבין מי אתה. אתה צריך להבין איזה עוצמה תמונה בך, ואז אתה תתנהג אחרת לגמרי. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, כי לא אעזובך, ותדע, אתה הנציג שלי, דמות, דיוקנך, חקוקה תחת כיסא הכבוד. אתה צריך להתנהל מתוך עוצמה, ובלי מורא ובלי פחד. גם כשיעקב שומע את ההבטחות הללו, קשה מאוד להפנים את כל העוצמה שלהם. אבל 20 שנה אחרי זה, יעקב הצליח להתמודד לא רק עם עשיו, אלא עם שרו של עשיו. המלאך שמבטא את כל הכוח של עשיו, ולא סתם להתמודד איתו, אלא המלאך אומר לו בסוף, שלחני כי עלה השחר, חזר אומרים, מה זאת אומרת שלחני כי עלה השחר? הוא אומר לו, באותו יום אני צריך לומר שירה. פעם אחת בכל המציאות של מלאך, פעם אחת הוא אומר שירה. כלומר, ביום שבו הוא בא לשיא השלמות שלו ושיא הכוח שלו, אז בדיוק הוא צריך לומר שירה. מתי המלאך של עשיו מגיע לאותה שלמות? ביום שהוא עומד להיאבק עם יעקב. ומה קורה במאבק הזה? יעקב גובר עליו. כלומר, אותו יעקב שלפני 20 שנה פחד מהדרך, מקבל עכשיו יכולות ותעצומות נפש להכניע את שרו של עשיו ביום שהוא מתגלה במלוא עוצמתו. אז אותן שעות חוזרות. אותו זמן שהשמש שקעה מוקדם בשביל לתת לו את ההבטחות ולחזק אותו, זה בסדר, הוא כבר עומד על שלו. הוא כבר מסוגל, מלא השמש חוזרת, ואז הוא מתרפא מצליעתו. צליעה, כאילו אני לא יכול לעמוד על שלי, אבל אני מתרפא מצליעתי, אני כבר יכול לעמוד על שלי, אני מסוגל. זה בעצם ההבטחה. אני אספר פה סיפור קצר, אני מתנצל מראש, אני לא תכננתי את זה, אז לא זוכר בעל פה את כל השמות ובדיוק את הפרטים, אבל במלחמת יום כיפור, צהל סוף סוף בחזית הדרום הצליח לצלוח את התעלה, בהתחלה עבר כוח צנחנים בסירות, ומספר מאוד מאוד מצומצם של טנקים, משהו כמו 10 טנקים, והם קיבלו פקודה לעשות רעש לחטיבה, מכיוון שהמצרים לא ידעו שיש כוח ישראלי מעבר הגדה, אז אותם 10 טנקים נערו בחופשיות, והפקיזו והפציצו כל דבר אפשרי, באמת כשנודע למצרים שישראלים כבר בשטח שלהם, אז הייתה תחושה שיש כוח מאוד מאוד גדול, דרך אגב סתם לימינו, איך נודע להם? גולדה לא התאפקה ועמדה בכנסת ודיברה על זה. אז מומנט ההפתעה קצת ירד, והצליח לשלוח במהירות כוחות, ועוד לא היה אפשרי, ואותם כוחות שהיו שם כבר היו בסכנה גדולה. אבל כשנכנס מספיק כוח, אז המצרים הסכימו להפסקת אש. אז החליטו להפסקת אש כמה ימים. ומכיוון שהכנסו להפסקת אש, אז הורו לכל הכוחות לעמוד במקום. אחד הכוחות היה חמישה טנקים. והמפקד של הכוח, לא זוכר מהמפה, או סמך מפה, קיבל פקודה, זהו, הפסקת אש, אל תפעל יותר. אז הוא מאוד שמח. יש לו לילה, שהוא יכול קצת לשמש עוד שינה, לטפל בכלים, לראות מה שלום האנשים, הכל בסדר. אבל אחרי שעה הוא מקבל בקשר קריאה, אמרו לו, תקשיב, יש הפסקת אש, אבל אף אחד לא אמר לו להתקדם. אנחנו לא יורים, אנחנו מתקדמים, ואנחנו חייבים להתקדם בשביל לכבוש כמה שיותר שטח, שבבוקר, כשיבדקו איפה כל כוח נמצא, הקו של הפסקת האש יהיה יותר ארוך. אז אל תנוח אפילו דקה ותתחיל לנוע. אין לו ברירה. והוא מתחיל לנוע. הם נוסעים כל הלילה, ואחרי כ-50 קילומטר הוא כבר מרגיש שהוא מתפרק לגמרי והוא לא מסוגל, הם נעצרים, אין מכשירי ראיית לילה, הם נעצרים ופשוט נרדמים. אחרי 3-4 שעות השמש מאירה אותם. הוא פותח את העיניים ומגלה שהוא פשוט עומד באמצע מתחם מצרי של כ-170 כלים, למזלו, רובם כלים של תחמושת ודרגים, אבל כמובן יש להם גם נגמשים וגם טנקים שמלווים אותם. והוא תקוע, הם פשוט בלילה לא ידעו, הם נכנסו באמצע המקום הזה ונרדמו. וכשהם מתעוררים, אז לפתע הם רואים גנרל מצרי, שהוא אחראי על כל הכוח הזה, מצוחצח, לבוש, מאושש, הוא לא מותש מימים של לחימה, ניגש אליהם, אומר להם, מה אתם רוצים? והמפקד בחוצפה ישראלית קלאסית אומר לו, תקשיב, יש לך רבע שעה, קח את כל הכוחות שלך ותטוסו חזרה לקהיר. אז הוא אומר לו, אני לא מקבל ממך פקודות. הוא אומר לו, אתה לא מקבל פקודות, אני מתחיל לראות. הוא אומר לו, אתה לא יכול לראות, יש הפסקת אש. הוא אומר לו, זה לא מעניין אותי. יש לך רבע שעה, דיברת איתי, עכשיו יש לך 5-10 דקות. או שאתה מתחיל לנסוע, או שאני מתחיל לראות. עברה הרבע שעה, ושיירה של 170 כלי רכב מצריים יוצאים מהמקומות שלהם, מתחילים לנסוע לכיוון קהיר. הרי לא היה לו שום כדורים בקנה, נכון? הוא לא יכל לראות בפועל.
אבל הוא דיבר בעוצמה ובתקיפות ומתוך מודעות לכוח שלו, והצד השני הבין שיש פה משהו מאוד מאוד עוצמתי, לקח את הזנב בין הרגליים וברח. הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, יש לך כוחות, תאמין בעצמך, אל תפחד, תלך ממלוא הכוח שלך. אנחנו זכינו למתנות מאוד גדולות כאומה, קיבלנו את הר הבית, אנחנו מפחדים לחשוב על בניית בית המקדש, קיבלנו את יהודה ושומרון, אנחנו עם שלטון ימין שאת מפחד לבנות, גם כשהנשיא האמריקאי צועק עליו למה הוא לא בונה. יש לנו הרבה עקבות שאנחנו בעצם גורמים אותם, לפעמים לא כל כך משתחררים מהם. והאמונה בכוח שלנו היא דבר חיוני, ואחרת הפחד גורם לך להיות מחזיק באוזני כלב. אתה צריך לדעת ולהאמין בכוח שלך. גם בזוגיות, הרבה פעמים זוג צריך להאמין בזוגיות שלו, בכוח שלו, לא להיבהל מקשיים, לא לחשוש מהיכולת לבנות. צריך לדעת שאנחנו מסוגלים לבנות. הרבה פעמים זוג אומר, היה בינינו איזה משבר, היה איזה טקל, קרתה איזה בעיה, או כבר הרבה הרבה שנים אנחנו סוחבים את הקושי הזה, זה כבר לא יצליח. וצריך להאמין, מהשם אישה לאיש, יש פה מהלך אלוקי, העובדה שזוג מתחתן הוא לא סתמי, והם יכולים לגלות בתוכם כוחות להזיז את העגלה, לא כוחות לסבול. זה לא שצריך להישאר במצב שאני אסבול ואני אבליג ואני אקבל כוח בשביל זה, אלא יש כוחות לשנות את המציאות. לפעמים צריך הדרכה, אז מקבלים יצאה טובה, מקבלים הדרכה טובה, אבל יש לי יכולת לפעול, יש לי יכולת לעשות, אני רק צריך להאמין בכוח שלי, להאמין בזוגיות שלי, ולקחת את זה קדימה בלי חשש ובלי מורא. זה חלק מהתפקיד שלנו, זה חלק מהאמונה שלנו. אני רוצה להשלים את הרעיון שאמרתי, יש גמרא במסכת חולין. הגמרא במסכת חולין אומרת שרבי עקיבא פגש את רבן גמליאל ורבי יהושע, ששניהם היו רבותיו, באמאוס. אמאוס זה כנראה באזור יד קנדי, שם היו הרבה הרבה מרחצאות, וגם כנראה היו שם מוכרים בעלי חיים, והם הלכו לקנות בהמה למשתה בנו של רבן גמליאל, כלומר, בנו של רבן גמליאל התחתן, הם הלכו להביא בהמות לסעודה. אז כתוב שהוא שאל אותם שאלה, כתוב בפרשה אצלנו, ויזרח לו השמש, והוא צולע על יריחו, ויזרח לו השמש, שואל רבי עקיבא, וכי השמש זרחה לו? הרי השמש הייתה לכל באי עולם. התשובה היא, אמר רבי יצחק, וזה מה שדיברנו קודם, שמש ששקעה בעבורו, זרחה בעבורו. עכשיו יש פה דבר מאוד מאוד מעניין, כי רבי עקיבא שואל את רבן גמליאל ורבי יהושע, לא כתוב שהם עונים לו, כתוב שרבי יצחק עונה, וזה מאוד מוזר, למה רבי יצחק עונה? למה לא רבן גמליאל ורבי יהושע עונים? הרב אליהו רום יש לו הסבר מאוד מעניין, והוא אומר כך, בגמרא במסכת כריתות יש שלוש משניות שרצופות, שכתוב שם, אמר רבי עקיבא, בשעה שהיו רבן גמליאל ורבי יהושע באמאוס, שהלכו להביא בהמה למשתה בנו של רבן גמליאל, שאלתי אותם שאלה, אז הוא שואל את השאלה הראשונה והם עונים לו, שואל את השאלה השנייה והם עונים לו, שואל את השאלה השלישית והם עונים לו. אצלנו מופיעה השאלה הרביעית, הוא שואל, והם לא עונים לו. למה הם לא עונים לו? כי הרמב"ם פוסק, והמקור של הדברים זה תוספת בסנהדרין, שרב, אסור לתלמיד לשאול רב יותר משלוש שאלות ברצף. ומכיוון שרבי עקיבא שאל שאלה ראשונה ושנייה ושלישית, והם ענו לו, שאלה הרביעית שהוא שאל, הם לא ענו לו. זה חלק מהלימוד. תדע, יש זמנים שלא עונים לך, אתה לא צריך לשאול, יותר משלוש שאלות אל תשאל. רק אחרי זה בא רבי יצחק ועונה. למה באמת תלמיד לא שואל יותר משלוש שאלות? הסתברות של השאלה, למה לא לשאול? מה קרה? יש הזדמנות עכשיו, יש פה שני תלמידי חכמים גדולים, הם מוכנים לענות, אז למה לא לעמוד ולשאול ולשאול ולשאול? מה רע בזה? זה ככה, זה נהדר, אתה יכול ללמוד. אני חושב שהתשובה היא פשוטה. כשאתה שואל, אתה נמצא במבנה נפשי מסוים. אני לפעמים קורא לי בכיתה שתלמיד שואל שאלה נהדרת. ומהשאלה שהוא שואל, גם אם אני לא מכיר אותו, אני תופס שיש לו ראש על הכתפיים. ואז הרבה פעמים כשהוא מצפה לתשובה, אני אומר לו, שמה שאלה פנטסטית. עכשיו תסתכל בבקשה שוב, ותענה אתה. והרבה פעמים תלמידים עולים תשובות לא פחות טובות ממה שאני הייתי מעלה בדעתי לענות. ולפעמים קולעים לתשובה שאני חשבתי. מה קרה?
לפני רגע הוא שאל, הוא לא ידע את התשובה. אז מה, אז אמרתי לו לענות, אז הוא ידע? התשובה היא שכשתלמיד נמצא במוד של שאלה, הוא עסוק בלהקשות. עכשיו שהוא כבר הוציא את הקושי וביטא אותו, הוא אומר, אוקיי, עכשיו תעצור, לא השתחררת מהצורך לשאול. תנסה רגע לקרוא את הטקסט מחדש ולשאוב ממנו תשובות. צריך קצת לשנות עמדה נפשית. בשביל לשאול שאלה זה עמדה נפשית אחת, בשביל לענות תשובה זה עמדה נפשית אחרת. תנסה רגע להשתחרר מהמצב של השאלה, תיכנס למצב של תשובה. כשתלמיד שואל שאלה ראשונה, ושאלה שנייה, ושאלה שלישית, הוא כאילו פטור מהצורך לענות, הוא כל הזמן עסוק בלשאול. ואנחנו מציעים לו, אחרי שלוש שאלות תעצור, אל תישאר רק במצב הנפשי של שאלה. תנסה להיות מחדש, תנסה להיות מעיין, תנסה להבין דברים. אם לא תצליח, מחר, בהזדמנות הבאה, אפשר לשאול עוד שאלות. הרבה פעמים, זה יכול להיות בין תלמידים, זה יכול להיות גם בני זוג. יש מישהו שתמיד יש לו שאלות. למה הסלון לא מסודר? למה אין מספיק קניות בבית? למה המטבח לא מוכן? למה אין מספיק מזכורת בחשבון? למה ולמה ולמה? ולפעמים, לפעמים אנחנו צריכים להזמין את עצמנו לצאת מנקודת המוצא של השואל שאלות, ולהיכנס לעונה התשובות. מה אני יכול לעשות בשביל שהמטבח יהיה יותר מאורגן? מה אנחנו יכולים לפעול בהרחבה או בצמצום בשביל שבחשבון יהיה יותר כסף? איך אני יכול לעזור לכך שהילדים יעשו יותר שיעורי בית? כשאתה רק עסוק בלשאול, אתה ממש לא פנוי לתשובות, ולפעמים התשובות הן ממש מול עיניך. אז לפעמים יש עניין לא לשאול יותר משלוש שאלות, לעצור ולעבור מצב, לנסות לחשוב מה לענות. אחד הטריקים המפורסמים והחשובים של מטפלים, זה כשבני זוג מגיעים אליהם ורוצים להגיד מה קשה להם מבין הזוג השני, אז הוא חכה רגע, אל תספר לי. תספר לי בבקשה מה הקשיים של בן הזוג שלך. מה הוא היה אומר עכשיו? והם הופכים מצבים. לפעמים ההפיכה הזאת, היא כבר פתרה חלק גדול מהבעיה. אם באמת אנשים נכנסים לזה ברצינות, אנשים באמת מתכוונים לענות ברצינות, וזה חלק מהתפקיד שלנו, ולכן לפעמים צריך ללמוד, עכשיו לא שואלים שאלות, עכשיו רק עסוקים בשלב של התשובה. טוב, שיהיו לכולנו תשובות טובות ותירוצים טובים. בשורות טובות וכל טוב.